אהלן, אז זוהי הערכה לגידול פטריות של מלכת היער. מה הערכה הזאת כוללת? יש לנו פה בעצם כלי גידול בנפח 5.5 ליטר, זה ממש גדול, זה אומר שיצאו מכאן הרבה מאוד פטריות. יש לנו כאן מטז מים בשביל לעשות לחות על הפטריות, ויש לנו כאן אלון שהולך לספר לנו בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות עם הערכה הזאת בבית. אז בואו נתחיל. מתחת לאלון מסתתר לנו חור היציאה של הפטריות וחור הנשימה של הפטריות. מכאן בעצם הפטריות כרגע נושמות, גדלות כבר עכשיו בפנים, ויום יבוא בעוד 2-3 והם פשוט יצאו מכאן החוצה ויפרחו. אז איפה אני אמור למקם את ערכת הגידול הזאת? את ערכת הגידול אני צריך למקם במקום עם תאורה נכונה, זה ממש פשוט, לא צריך יותר מדי להסתבך עם זה, כמעט כל מקום בבית מתאים. בעצם אני צריך מקום שיש בו תאורה עקיפה, לא שמש ישירה, אבל שיהיה מספיק מואר, ככה שבעצם שולחן בסלון זה ממש מתאים בול. אפשר גם לשים את זה על מדף, אפשר גם לשים על שיש במטבח, איפה שאתם חושבים לנכון לשים את זה בבית, העיקר שזה יהיה במקום מספיק מרכזי, בגלל שלא עוד הרבה זמן פטריות פתאום הולכות לצאת החוצה מהערכה ולפרוח. מה הולך לקרות ברגע שאנחנו נראה את הפטריות פורחות החוצה? אנחנו נראה יום בהיר אחד, בעוד 2-3, שדרך אגב, ב2-3 האלה כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט למקם את הערכה במקום הנכון בבית, אנחנו לא צריכים יותר לגעת בה. הפטריה תגדל בינתיים, ואז היא פשוט תצא מכאן החוצה. ברגע שהפטריה תצא החוצה, אנחנו ניקח את המטז המצורף, אנחנו נמלא פה מים מהברז, ו3 פעמים ביום נעשה לחות. אנחנו נרצה שהלחות תהיה ממש עדינה, אז אנחנו נרסס יחסית מרחוק, אנחנו לא נרסס מקרוב, אנחנו רוצים לחות לא רטיבות, אנחנו לא רוצים להשקות. אנחנו רוצים ממש שיהיה כמו ביער, אחרי משהו כמו 5 ימים מרגע פריחת הפטריות, הפטריות יהיו מוכנות, ואנחנו נוכל פשוט לבוא עם 2 ידיים ולקטוף את כל הגוש היפה של הפטריות שיגדל לנו כאן, קלק קלק, וישר אל המחבת, נסגור בחזרה את הפילטר, ואחרי כמה זמן יגיע מחזור גידול שני. איך זה נראה? שימו לב. אחרי משהו כמו 2 של המתנה, אנחנו רואים את הפטריות מתחילות לדחוף לבד את הפילטר. בשלב הזה נורא מפתה לבוא ולהוריד את הפילטר, אבל עדיף פשוט להשאיר אותו בגלל שהוא נותן לפטריות עוד אקסטרה לחות. מהשלב הזה הייתי נותן לזה משהו כמו 2-3 והפטריות יהיו מוכנות וישר למחבת. אז יאללה חבר'ה, בהצלחה ושיהיה לכם כיף גדול בגידול פטריות עם מלכת היער.